הדבר הזה פעם, אז אני אעשה את זה עוד פעם. תגידי מתי לזוז. אין בעיה. קבלו במחיאות כפיים את בורי קיסרי. תודה, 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 תודה. אהלן, שלום, מה שלומך? נעים מאוד. מצוין. מתרגשת? וואו, תמיד מתרגשים. וזו הסיבה להתרגשות. כן, סיבה מדהימה. סיבה שוואלה, כל החיים שלי פה. את רוצה לספר לנו על הסיפור, מאיפה הוא הגיע? הוא הגיע מהבטן, הוא הגיע מהנשמה. זה ספר של למידה, של ריפוי ושל הצלחה. אני כבר ממש מתרגשת. זה הגיע ממקום של מעמקים, מקומות מאוד מאוד נמוכים בחיים של לאט לאט, עם לימודים מאוד מאוד חשובים של רפואה משלימה. שם מצאתי כלים להתמודד עם כל דבר שפגשתי בחיים. זה לקח הרבה שנים, אבל בסוף הספר הזה, השם של הספר, הוא עם כל הכאב והצער, אני כל כך מאושרת, יצא בתהליך של טיפול פסיכולוגי. כששאלו אותי מה שלומך, אז אני הייתי וואלה, עם כל הכאב והצער אני כל כך מאושרת, ורצו לעשות מזה כדורים, באמת. וזה כן, יש פה גם ריפוי וגם כלים. יש פה גם סיפורים נחמדים, עצובים פחות יותר, אבל יש פה המון מוסר, הייתי אומרת תובנות ומסר, לא מוסר, מסר, לאיך למרות ואף על פי מה שאנחנו עוברים בחיים הרגילים שלנו, ובחיים בכלל, והחיים הם לא קלים לצערי, למצוא את הדרך הנכונה לפרק כל מכשול, כל כאב, בעדינות. ולמדתי דבר נורא נורא חשוב, להסתכל פנימה ולדעת שאני קיימת ושמגיע לי, ושאני צריכה לאהוב את עצמי, לא רק את האחרים. וזה מה שאני מאחלת לכל אדם, שימצא את עצמו ויאהב את עצמו, לא ממקום אנוכי, אלא ממקום מחבק ואמפתי. שני משפטים אני רוצה להגיד, שאני לא יודעת מי אמר אותם. אחד מהם זה לא. בבית הספר מלמדים אותנו המון שיעורים. בסוף מעמידים אותנו למבחן. החיים מעמידים אותנו במבחן, ואז אנחנו יוצאים לתהליך של השיעורים, ועל זה בדיוק אני מדברת. והדבר השני הוא, שטוענים שאמר זה שייקספיר, אני לא יודעת, לא בדקתי, למרות שהבת שלי אומרת שלא. The past is history, the future is mystery, and the present is a gift. אז תחיו אותו. כלומר, אל תתרפקו על העבר, אני אומרת, אל תפחדו מהעתיד. תחיו את הרגע הזה, הוא לעולם לא יחזור. והוא תמיד, תמיד יהיה כאן נוכח, בתנאי אחד, בלי שיפוטיות ובלי ביקורתיות. זה מה שיש לי להגיד על הספר שלי. אם את התרגשת, עכשיו גם אני מתרגשת. האם היה איזשהו חשש להוציא? כי זה דברים כל כך אישיים ודברים כל כך עמוקים. חווית איזשהו חשש להוציא את זה החוצה? היה היסוס, אבל לא חשש. כי כשהחלטתי לכתוב אותו, הייתי מוכנה לגמרי. אני מ-2019 בתהליכים ספרי ניב. וזה לקח זמן. עד שהבנתי שאני גם צריכה עזרה. עזרה בלכתוב אותו. כן. ואז פניתי שוב לספרי ניב, והם הציעו לי את שירה רויז, משולם, אחת הטובות, שכיוונה אותי, מקדה אותי, ושמה את המילים מהפה שלי בדיוק כמו שרציתי. לא להפייף את זה, לא לעשות את זה פחות כואב ופחות חשוף, as is. וזה תודה להם וגם למי שליווה אותי פה. איך היה לך תהליך? מדהים. וואו, תהליך של רגע, כל שאלה, כל תשובה, כל בעיה, וקרתה שם תקלה קטנה, והם בשנייה תקנו לי את זה והמציאו לי, לא המציאו אלא, דאגו שיהיה מישהו אחר שישכתב אותי, וזה היה מדהים. באמת, זה היה מין זיווג מושלם. אז אנחנו מחכים
ברור, הוא כבר בדרך. אבל כרגע אנחנו עם הספר הזה, עם המסר הכל כך חשוב הזה, ואנחנו רוצים להרים כוסית. אני אשמח. לכבוד הוצאתו לאור של הספר, הספר הראשון שלך. כן. הראשון מיני רבים. ואגב, לרעה. אני אגיד עוד משהו. היום בגילי, וכל האנשים אומרים, מה, בגילי להשתנות? בכל גיל אפשר להשתנות, בכל גיל אפשר לשים ספר ולעמוד אחריו, בלי להסס, עם המון חמלה ואהבה פנימה, ופשוט תאהבו אתכם, באמת, כי זה המסר. כן, אני אשמח להרים כוסית עם כולם. עידו, שנייה, ואנחנו כבר במחיאות כפיים. עכשיו כל הפוקוס עליי כאילו, זה חושב? טוב, אז מה נאחל? שנהיה מאושרים, למרות לא, מאושרים לא נהיה הרבה זמן, כי זה רגעים, לא לחפש אושר מתמשך. יש רגעים של אושר, חפשו אותם, אבל תהיו שמחים, תהיו אמיתיים, תהיו אתם. לחיינו. לחיינו. וואו. תודה. וואו. תודה. אפשר מצרית? אפשר מצרית? בואי קחי לך גם, אני יכולה גם להגיש. לא, מה, אתם מוכנים. רגע, בואי נעשה איתך לחיים. לחיים. כולנו. אנחנו נעשה את זה עכשיו. לבריאות. בואי. לחיים, לספר הבא בעזרת אמן. השם. לחיים, הבריאות, לכולם, אמן. אנחנו מאוד מתרגשים. הצוות מדהים, באמת, תודה. שמחים, חיים. ויש לנו מסורת להביא מתנה כזו. אוי, זה מדהים, זה פשוט מדהים. ואנחנו גם נשמח לקבל עותק אחד עם הקדשה, ואני אני הולכת לשים אקדיש. אותו אני אקדיש בספרייה בשמחה. שלנו, נביא לך את הספר. תודה. ועידו עכשיו כן. יוכל גם לצלם אותך, חברים. בואו, ציפי בואו תעמדו לידי. תחזיק אותו ישר מולי. ככה? ככה. בואי. מעולה. אני רואה פה עוגה ואני רוצה חתיכה. אני הכנתי. באהבה, תחתכו. היין שלה. תודה. הנה היין. לי יש, אבל בסדר, החזקתי את זה. וואו, קודם כל אני רוצה להקדיש להם את הספר. תחזקי לי את זה. מענן. אני רוצה רגע לפני הפגישה לצלם אותך על הקיר שלנו, עם בבקשה. זה? לא, עם הספר, לא עם זה. עם הספר. בבקשה. זה תקחי, ואז ניקח את זה. טיפה צד קדימה. מעולה, ככה בזווית ואז רואים את הכל. נכון. מצוין, הופה, יפה מאוד. 3, 4. חיוך. אליי, תסתכלי אליי. עכשיו אליו. גם עכשיו תשארי שם. Thank you. עכשיו אני רוצה תודה. במצלמה לצלם. לא עם מה? הטלפון, גם במצלמה אני רוצה לצלם. רגע, אני רוצה לכתוב. את יכולה להוריד. כן. לתת לנו הקדשה, ניקח את זה. כמובן שלך עכשיו הביתה. אני אקדיש את זה לספרי ניב או ל... נשמע? אתה יודע, מה שלומך?